פרק ו' בדיין דריווש מלכה שם תעם, ובקרו בבית ספריה דגנזיה מהחתין תמה בבבל, והשתכח באחמתה בבירתה די במדי מדינתה מגילה חדה, וכן כתיב בגבה. דיכרונה בשנת חדה לחורש מלכה, כורש מלכה שם תעם בית אלה וירושלם, ביתה ידבנה, אתר דדבחין דבחין, ואושוהים מסובלין. רומה אמין שיטין, פתייה אמין שיטין, נדבחין די אבן גלל תלתה, ונדבח די אע חדת, ונפקטה מן בית מלכה תתייהיב. ואף מנבת אלה די דהבה וחספה, די נבוכדנצר הנפק מן החלה די וירושלם, והבל לבבל, יהתיבון ויהך להחלה די וירושלם, לאתרה ותחת בבית אלה. כעם תתנאי פחת עבר נהרה, שתר בוזנאי אוך נבטהון אפר שחיה די בעבר נהרה, רחיקין הבו מן תמה. שבוקו לעבידת בית אלה דך, פחת יהודיה ולסווה יהודיה בית אלה דך יבנון על אתרה. ומיני שמתעם, למד יתעבדון עם סווה יהודיה אילך למבנה בית אלה דך, ומנכסה מלכה די מידת עבר נהרה, אספרנה נפקטה תהווה, מתייהבה לגובריה אילך, דילה לבטלה. ומה חשחן ובני תורין, ודכרין ואמרין לעלבן לאלה שמיה, חינתין מלח, חמר ומשח, כממר כהניה די בירושלם, להווה מתייהב להום, יום ביום דילה שלו. די להבון מהקרבין ניחוחין לאלה שמיה, ומצלעין לחיי מלכה ובנוהי. ומיני שמתעם, די כל אנש, די השני פתגמה דנה, יתנסח אע מן ביתה, וזקיף יתמחה עלוהי, וביתה נבלו יתעבד על דנה. ואלה די שקין שמה, תמה ימגר, כל מלך ועם די ישלח ידי להשניה, לחבלה בית אלה דך די וירושלם. ענה דריווש שם את תעם, אספרנה יתעבד. עדיין תתנאי פחת עבר נהרה, שתר בוזנאי וכנבת תהון, לקובל די שלח דריווש מלכה, כנמה אספרנה עבדו. וסווה יהודיה בניין, ומצליחין בנבואת חגי נביגיה, וזכריה ורעידו, ובנו, ושכלילו מן טעם אלה ישראל, ומתאם כורש ודריווש וארתחשסט מלך פרס. ושצי ביתה דנה עד יום תלתה לרח אדר, די היא שנת שט למלכות דריווש מלכה. ועבדו בני ישראל כהניה ולוויה ושאר בני גלותה חנוכת בית אלה דנה בחדווה. והקריבו לחנוכת בית אלה דנה תורין מאה, דכרין מאתיים, אמרין ארבע מאה, וצפירי עזין לחטאה על כל ישראל תרעשר למניין שבטי ישראל. והקימו כהניה בפלוגת תהון ולוויה במחלקת תהון על עבידת אלה די וירושלם, ככתב ספר משה. ויעשו בני הגולה את הפסח בארבע עשר לחודש הראשון, כי היטהרו הכהנים והלוויים כאחד, כולם טהורים,
וישחטו הפסח לכל בני הגולה ולאחיהם הכהנים ולהם. ויאכלו בני ישראל השבים מהגולה וכל הנבדל מטומאת גויי הארץ עליהם לדרוש לאדוני אלוהי ישראל. ויעשו חג מצות שבעת ימים בשמחה, כי שמחם אדוני והסב לב מלך אשור עליהם לחזק ידיהם במלאכת בית האלוהים אלוהי ישראל.